שלוש, ארבע, ו... שלום לכם, גיקים וגיקים יקרים, אנחנו היום בביקורת הכי מצופה של הערוץ, בביקורת שתשנה את פני גיקוורס וקהילת גיקוורס וקהילת הגיקים בארץ. וכמובן, כמובן שאני מדבר על הביקורת שלנו על הסרט האחרון של DC שיצא, וזה הסניידר קאט, האם זה באמת סרט? האם צריך להתייחס לזה בתור סרט? האם זה היה טוב? האם זה לא היה טוב? האם באמת הוסיפו קטעים? וכמובן כמובן, האם יגאלית תופיע בפודקאסט הבא. כן, אז אם אתם לא יודעים, הייתה לנו התערבות ענקית אה, בפודקאסט שלנו, שאנחנו מעלים אותו לגיק וורס וול 2, פודקאסט שקורה כל שבוע. אנחנו מדברים על הסניידר קאט, דיברנו הרבה פעמים על הסניידר קאט, בסופו של דבר הייתה לנו התערבות שאם הסניידר קאט הולך להיות טוב, אה, אם הסרט הזה הולך להיות טוב, יגלית, תעשה הופעה אה, בפודקאסט הבא. אז אם זה יקרה, אם זה לא יקרה, אנחנו נגלה בביקורת הזאת. שנתחיל אה, עם דברים טובים שהיו בסרט? Okay, איך אנחנו 아... נעשה את זה? אז אני רק אומר שאנחנו החלטנו במקום הטוב, הרע והאסטראגס, נעשה הטוב, הרע והמא. אז נראה okay. לי נעשה בסדר הזה, נתחיל בטוב, ככה בדברים החיוביים, ואז נראה אם אנחנו רוצים לעשות את הרע או את המא קודם. אוקיי, okay, אז בוא נתחיל בדברים חיוביים. דניאל, יש לך דברים חיוביים okay. uh, שהיה לך בסרט הזה? האמת, היה לי. היה לי, ואני חושב שגם בביקורת הזאת, זה, זה ביקורת טיפה מוזרה, כי קשה לשפוט את הסניידר קאט בלי להשוות לגרסה הקודמת, כי זו okay. סיטואציה מאוד מוזרה, אז אני כן מתייחס לזה בנקודות שעשיתי לעצמי, okay. כי, כי אני, אני מסתכל על זה, האם הוא שיפר? או לא שיפר, או כאילו דברים כאלה, אני כן עשיתי את ההשוואות האלה. אה, אני כן רוצה להתחיל, אבל שהדמויות המשניות, כמו סייבורג והפלאש, mm -hmm. היו הרבה יותר טובות, כי היה להם גם יותר סצנות, כאילו, יותר הציגו אותם. כי היה להם ש... יותר זמן מסך, כן. כן, וזה דברים חשובים, כאילו, ואם אתה חותך אותם, אז הדמויות כאילו מרגישות פחות, יותר חלולות כזה, פחות אה, טובות, טוב, ואתה פחות מתחבר אליהן. אז אני כן חושב שבמיוחד סייבורג היה הרבה יותר טוב בסניידר קאט mm -hmm. ומאוד אהבתי גם את הדינמיקה עם אבא שלו למרות שזה טיפה היה לפעמים פטיש זק סניידר אין לו עדינות הוא לא מביא לך מסרים כן, עדינות אין לו, נכון. לו סאב-טקסט זה או פטיש או מקדחה לתוך המוח שלך במסרים שלו זה כזה כמו אם אתה יודע סופרמן, אם יש, הוא לא הבנת את זה מביא לך אגרוף כאילו, <laughs> ככה הוא, <laughs> זה העדינות שלו. לא? כן. אני חייב אז להגיד, יש אם אתה זה... כבר מדבר זה... על הפטיש הזה, הפטיש הזה הכי מורגש במעברונים. זאת אומרת, כל קאט כן. שלו הוא אגרסיבי בצורה שאתה... מאוד. זה, זה, יו... זה כאילו, אתה מרגיש כן. כאילו אתה הולך לראות פתאום סרט אחר. רגע, זה לא מה שראינו עד עכשיו, אני לא יודע איך הוא הולך לחבר את הדרה זה. בוא נז... דבר יפה מאוד, אהבתי, וזה אוקיי. זה, זה כן, קאטים כן. נורא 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 הזויים ב... במה... אני לא יודע איך להתייחס לזה, אבל... כן, כן, בוא, נעשה... טוב, אנחנו במוד של טוב, של אהבה, במוד של טוב, בואו, ל... כן, ל... כן, כן. אנחנו אוהבים, אנחנו נותנים הזדמנות. כן, אנחנו כן, כן. נותנים שמלה ו... בפודקאסט. אז אחד, הדמויות המשניות. המשניות, אתם מסכימים איתי פה? לגבי סאר... ב... סייבורג, כן. סייבורג ופלאש, אני רוצה אני לא... לקחת... כן. אני אקח ואני ארחיב, כי אני, יש דברים שאני מסכים. הדמויות בסרט המקורי, הדמויות של סייבורג ופלאש, היו, הרגישו לי שהם... אין לי דרך אחרת להגיד את זה, חוץ ממצוצות על האצבע. כי זה באמת הרגיש לי שניסו, שג'וס וידון וסניידר, וזאק סניידר, ניסו לעשות סרט של ג'אסטיס ליג, ללא ג'אסטיס ליג. כלומר, בסרט המקורי הרגשתי שסייבורג ופלאש היו שם רק למען הטייטל הזה של ג'אסטיס ליג, היה אפשר להסתדר בלעדיהם בכלל, כאילו בלי, לגמרי בלי. Uh, והפעם, אגב, אנחנו עושים ביקורת ספוילרים? לא עושים ביקורת כן, ספוילרים? כן, the... הספוילרים. הספוילרים, the... יאללה, בוא נעשה ספוילרים. כן, כן. אז uh, הפעם זה הרגיש לי, כי הם שינו, הסוף של הסרט שונה לגמרי. כאילו, כן. זה סוף אחר לגמרי. אם אנחנו, אם אתם חושבים, אה, ah, אם זה גרסת הבמאי, אולי פחות, אולי פשוט הוסיפו כמה סצנות שנחתכו מהסרט, אז לא, בואו בוא נעשה שנייה סדר. הסרט שונה בהרבה מקומות. כלומר, כן. הסוף כאילו, זה שונה. זה כן וזה לא. כאילו, כן, זה כן זה, וזה זה לא. זה אותה דרך, כאילו, זה אותה נקודות, אותה עלילה ראשית, רק עם דיאלוגים שונים, עם אה, לפעמים כאילו אה, יותר אה, דרך, כאילו, יותר סצנות, וגם לפעמים כן. הדברים טיפה שונים, אבל תכלס המסלול הוא אותו מסלול. המסלול הוא אותו מסלול, הסוף שונה. אבל, אבל זה מרגיש כאילו במסלול הזה... זה לא uh, ערוך ברמת ה... אני יודע בדיוק מה אני רוצה לעשות, אלא אני רוצה לעבוד עם החומרים שיש לי. כן, אבל בוא, כן. בוא, בוא, בוא נתרכז בטוב בינתיים. בוא אנחנו רק על הטוב, רק על הטוב, זה לא טוב לי. אז אני אשים על ניוט, <laughs> אני אשים על ניוט, תקראו לי בדקה. לא, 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 בוא נתרכז בטוב, ואחרי, <laughs> ואחרי <laughs> זה אנחנו נגיע לדברים הרעים, ואחרי זה נגיע למה. אז באמת... בסרט הזה, בגרסת, בסרט של זק סניידר, הסוף שונה לגמרי, סבבה? הוא, הוא כביכול עדיין יש לו אותו אימפקט, אבל הוא שונה לגמרי. הדרך איך שמגיעים לשם שונתה בהרבה מקומות, אבל הגיעו לאותה תוצאה. ובסרט המקורי של ג'ר סווידן, פשוט... לא הרגשתי את האימפקט שמגיעים לתוצאה, לזה שכבר יש את כל הקרב הזה נגד סטפנמולף, ולא הבנתי מי זה סטפנמולף, כאילו, אני הכרתי אותו מהקומיקסים, אבל לא הבנתי למה צריך אותו, איך הוא, וואטאבר, ופה באמת, ופה באמת גם נכנס מה שאמרתי מקודם, שהוסיפו את הדמויות כמו פלאש וסייבורג, רק בשביל שיהיה ג'אסטיס ליג, אבל זה לא היה ג'אסטיס ליג, והפעם באמת היה, אימפקט מאוד רגשי וחזק יותר למי זה סייבורג ומי זה פליש. היה אוף, כאילו הסוף הרגיש כמו הרגישנו פייאוף, ולא סתם סוף. יש לי עוד כמה דברים טובים. אז מהבחינה הזאת כן, תמשיך בעניין. אז סטפן וולף באמת, כמו שאמרת, פי כמה וכמה יותר טוב, הרצונות שלו, הדיאלוג שלו. כי באמת, כאילו, כל המשחק שלו הוא גם נראה הרבה יותר טוב, כאילו, הרבה יותר טוב. הרבה יותר טוב. אחד הדברים... בוא נדבר על זה רגע. אני רק אגיד ש... על איך כן, כן. אז פה דווקא זקסניינדר כן עשה משהו עדין ויפה. נכון שהוא כזה... השתחווה כזה לדארקסייד, הוא כזה, אתה יודע, היה על ברך, ואז הוא הוריד את השריון, כאילו, חשף את עצמו. כן. זה היה חלק מאוד יפה, מאוד עדין, לא היה פה, אתה יודע, פטיש. שהוא כזה, אתה יודע, הוא מוסר לו את הראש כזה, mm -hmm. של, כי הוא אכזב אותו או משהו כזה, זה היה באמת יפה. ובכלל, כאילו, הוא הרגיש לי יותר אמיתי, כאילו, וגם בתור באיך שהוא נראה, כאילו. Mm -hmm. אני, אני, אני מסכים איתך לגמרי, אני אמרתי, אוקיי, אם אתם חושבים שאני ממציא דברים, לא. מתן היה איתי במשך ארבע שעות וראה איתי את הסרט. אז כל התגובות שלי אותנטיות, הוא ראה את הכל, הוא יכול להגיד מתי אני אמר בולשיט, מתי לא. סבבה? אני מההתחלה, כאילו, מההתחלה אני ממש נדלקתי על איך שסטפן וולף נראה, כי אני נמנעתי מכל חומר, ש... כל הטריילרים, חומר שיווקי שהיה בא... באינטרנט. נדלקתי על איך שסטפן וולף נראה. באמת שהוא נראה מעולה, אוקיי? כל אני התוספות שהיו איתו... אני אפילו לא חושב שאפשר איתו? להתווכח על זה, אבל... כן, זה, זה, זה קפיצת כן. מדרגה כן. מטורפת, אני חושב. כל התוספות שהיו איתו בסרט, כי בסרט המקורי של ג'וס ווידן, אה, לא ידעו מי זה סטפן וולף, מאיפה הוא הגיע? למה, הוא רוצה להשמיד או. את כדור הארץ סתם ככה? טוב, נו, בסדר. כן, אה... הדבר היחידי שאמרו לנו שהוא נכשל להשיג את כדור הארץ בעבר, אבל כל המודר מודר והבכי הזה זה היה לא יודע זה היה ממש מוזר בסרט המקורי אגב הרבה קוראים לזה ג'וסטיס ליג ג'וסטיס ליג יפה אהבתי אז כאילו זה לא היה מובן אבל הפעם יש לנו סיפור מספרים לנו אוקיי הוא עבר את כל הדברים, הוא אכזב את דארקסייד, הוא רוצה לחזור לדארקסייד, הוא רוצה להיות חלק ממשהו, והוא צריך לח... לחפר על, ה... על מה שהוא עשה. ו... והיה איזשהו עומק רגשי לסטפן וולף. אנחנו יודעים מה הוא מרגיש ולמה הוא עושה את הדברים האלו, ובאמצע הסרט שינו... שינו את זה, לא רק שינו את זה מבחינת הוא רוצה לכבוש את כדור הארץ בשביל דארקסייד, אלא הבינו שהאנטי אקוויז'ן, שזה אני לא מבין, כאילו, אני לא מבין איך, איך דילגו על זה בסרט המקורי. למה לא הכניסו אני... את משוואת האנטי חיים, את האנטי לייפ אקוויז'ן? למה דילגו על זה בסרט המקורי? זה, אחד הד... זה כאילו פרט כזה קטן, זה, סצנה... זה הייתה סצנה של ארבע דקות, שמוסיפה כל כך הרבה ערך ל... לפנס, כאילו, למעריצים של DC שיודעים מה זה אנטי לייב אקוויז'ן. שזה כן, ספק חשוב. למה כדור הארץ כל כך חשוב להם? ולמה זה, זה כאילו המניע שלהם? אז מה שאתה אומר כן. בעצם, שסניידר uh, לא היה צריך לעשות סרט באורך ארבע שעות, הוא היה יכול להוסיף ארבע דקות, וזה היה כבר משנה את הסרט. לגמרי. <אנ... אני... אוקיי, לא, לא, תקשיב, אני מסכים. לא, אני לא אמרתי לא, לא, לא <אנ... את זה בקטע של... לא, לא, אני לא, מסכים איתך לא. לגמרי, אבל... כן, כן, כן. כן. אני מסכים איתך לגמרי, כל הדברים שהיית יכול לקצץ מהסרט הזה, תקצץ, סבבה. אבל יש שאלה אם הוא הוא כן עשה רישוץ, רישוץ, אבל במיוחד עם הדברים של ה-CGI, דברים שהוא לא באמת צריך להביא שחקנים, אני, אני... אני לא חושב, זה... כאילו... אני לא חושב אחרי ואני אגיד לך זה למה. אגב, ראו את זה הרבה בסרט, שהוא לקח דברים, בעיקר את ה-CGI, כאילו הוא, הוא, הוא שיחק על ה-CGI באיפה שהוא יכול להרחיב את הדברים. זה אני, הרבה אני אגיד מאוד. לך למה, אני, מה שמתן אמר זה נכון ואני רוצה לחזק את זה רגע. יש הרבה סצנות בסרט הזה שאני ראיתי ואני יכולתי להגיד בגלל איכות של כל מיני דברים, בגלל, שוב, בגלל דברים כאלו ואחרים, איכות, רנדרינג, גם היה הרבה פעמים, אוקיי? כל הסרט היה ב-4-3 אנחנו נדבר על זה אחרי זה, כי זה לא היה טוב. Yeah, כל אגב, הסרט היה ב... אני אגיד לך ב... למה, מה הרציונל. לא, בסדר, רגיד? רגע, נדבר okay, על okay, זה okay. אחרי okay, זה, כי okay, okay, okay. אני רוצה okay. להיכנס yeah. לזה. Uh, כל הסרט yeah. היה ב-4-3, והיית יכול לראות באפקטים כמו נגיד פלאר. ש... מי שלא יודע מה זה פלאר, שנגיד מצלמים, כשיש מצלמה על השמיים, על השמש, אז רואים במצלמה כזה כל מיני נצנוצים של אור ועיגול ומעוינים וזה. אז היית יכול לראות באפקטים רואו מסוימים... ראו שהם חתוכים שם... בפינות. כן, שהם חתוכים בפינות, ואפקטים אחרים שחדשים, שהם עושים אינטראקציה עם הפינה, עם הארבע שלוש אלו. אז היית יכול לראות את זה. אני לא חושב שכל מה שהיה עם סטפן סטפנדוולף, כי היה הרבה מונולוג, היה הרבה דיולוג עם סטפן סטפנדוולף, אה, שהוא רישות. אני חושב שזה כבר משהו שהיה קיים. זו הדעה שלי לפחות. אם אני טועה, אז יכול... שוב, יכול להיות שאני טועה. אני, לא אני מסתכל על זה מבחינת, מבחינת עבודת עריכה, אני דווקא כן חושב שאתה טועה, כי אין סיבה לעשות סתם CGI, זה לא כמו לצלם סצנה. אם חסר לך משהו ב-CGI, מאוד קל לחזור ולעשות את זה עוד פעם, לעומת סצנה, למרות שהיום גם סצנות כבר קל יותר לעשות, אבל עדיין, לאפר בדיוק אותו דבר ולעשות את הכל מחדש. הרבה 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 יותר מסובך מלעשות עוד פעם CGI, מצד שני לצלם סצנה הרבה יותר זול מ-CGI, אני חושב שהם פחות אוספים חומרים של CGI, ואומרים לא בכך. אולי נשתמש אולי לא. כי, כי עניין, זה עניין של לשלם לשחקנים, זה עניין של אה, אה, לוח זמנים, זה עניין שהשחקנים צריכים להיות באותו באות מצב, אל תשכח שאתה יודע, הם גיבורי על, הם נראים טוב, הם מתאמנים חצי שנה לפני, כן, ואז כן, הם הרבה פעמים זונחים נכון, את זה. זה. קשה. זה מה שאני אומר, זה מאוד קשה לצלם. רונדרו מת פתאום רעיון, אתה יודע, גלגדות. נכון, אבל אתה בדיוק מחזק את מה שאני אומר, מאוד קל. לעשות CGI, במידה וחסר לך דברים ב-CGI, מאוד קל להשלים אותם, לעומת להשלים סצנה שצילמת עם שחקנים. זאת אומרת, אין סיבה לבזבז כסף על להשלים CGI. כשאתה מצלם סרט, אתה רוצה הרבה מאוד סצנות שאולי לא ייכנסו, אולי כן ייכנסו. יכול מאוד להיות, אגב, יכול מאוד להיות. אבל נחזור נראה לי. נחזור, כן. יכול מאוד להיות, לא יודע, אבל הסצנות האלו בהכרח הוסיפו, סבבה? כן. והסצנה הזאת ספציפית של... אני, אני מצאתי את האנטי לייב אקוויזן בכדור הארץ, הייתה יכולה להוסיף מלא לסרט הזה, והיא בהחלט הוסיפה הרבה לסרט הזה. כן. Um, זה בין הדברים הטובים. אז, אני uh... מס... מת, מתן, יש לך דברים טובים שהיה לך? <אד> מאוד קשה לשים את האצבע על דברים טובים. אני אגיד לך שכשאני רואה סרט של ארבע שעות, אני נורא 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 מאבד, ושמת לב, איבדתי את זה בהרבה מאוד כן. חלקים. כן, כולנו, כולנו. ו... ואז מאוד מאוד קשה לי לחבר את התמונה השלמה. אתה אמרת משהו באמצע הסרט, שאני חושב שאם זה באמת היה מחולק לסדרות, לסדרה, וממש לפרקים אמיתיים של סדרה, והיינו יכולים לראות את זה שבוע אחרי שבוע, זה היה הרבה יותר קל לעיכול. אבל אני כן יכול להגיד שבהרבה מאוד דברים הם שיפרו באופן משמעותי מאוד את איך שהדברים נראים. את איך שהם נאמרים, אני אמרתי לך שאני נורא נורא אהבתי את הצבע, אני חושב שהצבע mm -hmm. אומר הרבה מאוד על סרט, אתה גם יכול לזהות uh, חתימות בצבעים של, uh, אם זה של מפיקים, ואם זה של סטודיו והכל, וזה מאוד מאוד uh, מוסיף. וכן, mm -hmm. היה, שם, היה שם בסופו של דבר את הדברים שמוסיפים, השאלה איך זה מתקשר לסרטים שיבואו אחר כך, זאת אומרת, אם אתה שופט רק את הסרט הזה, אז באמת היה הרבה מאוד קטעים שהוסיפו. השאלה אם בהסתכלות הגדולה על Justice League שיגיע בעתיד, אם אנחנו עדיין נוכל להסתכל על זה בתור משהו שהוא טוב או משהו שהוא דווקא הרס. כנראה זה לא קשור לשום דבר, אה, כאילו זה בפני עצמו כזה, ב, הוא לא חלק מה, מהסיפור הכולל. בוודאי, אבל הוא עדיין, הוא מביא איזשהו פן של מה שאנחנו כרגע מכירים ורואים. זאת אומרת, זה יכול אחר כך לייצר בעיות בהתקשרות עם סרט אחר, אם ירצו לעשות איזשהו משהו. כן, לא התייחסו אליו, זה משהו. לא, לא, לא לא, זה בוודאי שלא התייחסו, ברור, אין ספק. טוב, עוד כמה דברים אבל שרציתי להגיד, גם ה-CGI נראה ממש טוב, כאילו, ברובו. אין את ה-CGI המכוער גם בסטפן וולף, גם, אתה יודע, בצפה של סופרמן, שזה היה... שהורידו את כל הקטעים האלו בכלל. אין את הבדיחות הקרינג'יות. ג'וס ווידון הוסיף הרבה הרבה... חולה על הבדיחות. ובמיוחד זה על זה. במיוחד כשפלש נופל על וונדרומן, זה היה... זה היה כל כך דפוק, באמת, כאילו... הם כאילו השאירו רק אחת, האלה... הם השאירו רק אחת, ש, שפלש נדבק כזה לקיר בצורה מוזרה, זה הבדיחה היחידה שהיה במהלך כל הסרט, לא היה שום בדיחה אחרת. שנדבק? <ש> מתי <ש> הוא <ש> נדבק? אני, אני בסדר עם זה, כי אני... כן אוהב את, אה, אהבתי את הרבה את בטמן נגד סופרן ואני חושב שזה גם משתלב יותר טוב אני לא, זה לא צריך להיות מרוויל זה לא צריך להיות, אתה יודע, הרבה בדיחות וכאלה שהם יעשו את הדברים שלהם אני חושב שזה מתאים יותר, פחות בדיחות אה, אין את המשפחה הרוסית הזאת שחתכו שזה אליה. שזה היה גרוע לגמרי בסרט המקורי אה, מאוד אהבתי את הסצנה של פלאש בסוף אה, כל הקטע שהוא כזה mm. כן, בא, כן, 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 יותר טוב ממה שהוא חשב שהוא יהיה שהוא בא להוכיח את עצמו, גם לאבא שלו, גם לעצמו, והוא באמת מממש את מי שהוא חושב שהוא צריך להיות. ואז הוא כזה, אתה יודע, מחזיר טיפה את הזמן, אהבתי את הקטע עם הזמן, שהוא כאילו רץ רץ רץ, ואז חוזרים, ואז הוא כאילו בדיוק מגיע באמצע, למרות שהוא כאילו... כן. קר, זה קרה <חל> פעמיים. כן. זה קרה כאילו גם לפני זה עם ה... עם ה שהיא נפלה. כן, כזה. זה היה כזה... כן. הם הכינו אותך. הכינו כן, אותך. כן, לזה. זה, כן. זה, זה, אני אהבתי את זה, mm -hmm. וזה פחות או הדברים הטובים. אני חושב אני חושב שלמרות שזה, שזה ארבע שעות, לרוב זה זרם לי די טוב, אני לא חושב שזה היה צריך להיות פרקים. אם זה היה פרקים, אני הייתי פורש כאילו באמצע. כן, אתה חושב? כן, אני חושב שזה מתאים להיות one and done כזה, או לפחות שתי okay. חלקים okay. ממחה. שש חלקים, הרי זה היה צ'פטרים, היה איזה שש? או חמש? שישה, כן, שישה נראה לי. אם זה, אם זה היה שש, זה היה אסון לדעתי, זה היה ממש גרוע. אוקיי, okay. okay. מעניין, מעניין okay, מה שאתה אומר. זה היה מחולק כל כך טוב לחלקים. זאת אומרת, כל כן, חלק ה... היה ממש stand alone כזה. אבל זה מחלק את הסרט לחלקים, אבל זה לא אומר שאתה צריך באמת לראות כל חלק בזמן שונה. כאילו, תבין מה אני אצמך? תשמע, אני אגיד לך, אני אמרתי למתן את זה, אני חושב... שהיה פה מספיק תוכן לסדרה, בסדר. לספיישל, בוא נקרא לזה. לא, סדרה שזה כזה ארבעה-חמישה פרקים. חשבתי על זה לאורך היום, והבנתי שאולי אני לא מסכים עם עצמי כל כך. כי תחשוב, כשאתה רואה סדרה, כשאתם רואים סדרה, בסוף כל פרק יש איזה פי-אוף, בוא נקרא לזה ככה, סבבה? יש משהו שכזה רוצה לגרום לך לראות את הפרק הבא. ואני לא חושב שהיה את זה, אם באמת זה היה מחולק לפרקים או וואטאבר, אז לא הייתי רוצה לחזור. אם הייתי רואה פרק ראשון, אני לא הייתי חוזר לראות שוב. הייתי חוזר רק בשביל לראות מה באמת עשו, אבל זה... לא משהו. זה היה מרגיש לך פשוט קאט כן, <קיר> זה היה מרגיש קאט <קיר> שוב, אני חושב שהיה אפשר לעשות לזה עוד טיפה פינס, כן. וכן להשאיר באיזשהו קליפהנגר, בעוד איזשהו צמיעה לעוד משהו, אבל זה היה דורש עוד עבודה. <אח> בקיצור, יש לזה פוטנציאל של סדרה, אבל פה לא, כאילו, יש ואין, יש ואין. <אח> יש אני <אח> חושב שדיברנו... יש לזה פוטנציאל לסדרה, רק אם אתה מסתכל על זה שזה זאק סניידר, כן. אומר, רק מי כן. שממש ירצה, יישב ויראה את כל הפרקים של הסדרה. בדיוק. זו לא תהיה סדרה שמושכת, מושכת אותך פנימה, וכל פרק אומרת לך, משאירה אותך נורא נורא מבולבל וחושב על מה שראית. כן. בדיוק, כן. אבל זה, זה פחות או יותר מה מש, שהוא עשה, כי יש הרבה סצנות שהיה אפשר להוריד וזה היה משפר, אבל מצד שני אני חושב שהוא השאיר אותם, כי הוא פשוט אמר, המרצים שלי רוצים לראות הכל. אז אני אתן להם את, באמת את כל מה שהיה, ואחבר את זה הכי טוב שאני יכול, ואתה יכול להגיד, אוקיי, אבל ככלל זה הוריד לי מהסרט. Mm -hmm. או לא שאתה יכול להסתכל, אוקיי, לא יהיה המשך לזה, זה... פשוט כן, הוא מראה את הוויז'ן שלו, את אז כן, קיבלתי כן. את כל מה שהיה לו להציע. אני חושב, חושב שזה זמן עכשיו. מעולה לעבור ל... לדברים הרעים, okay. כי יש הרבה. ארבע על שלוש. Okay. בוא נדבר okay. שנייה על ארבע על שלוש. אני, לה... אני יכול להגיד תגן, את מה בו. שאני בו. שמעתי. בו. ו... אני כרגע, אצלי זה באמת, אבל אני רק אגיד לכם, כאילו, מה הרציונל. אז הוא צילם באיימאקס, הכל. Okay, ואיימאקס הכל זה ארבע על שלוש, אוקיי? Okay? אבל היה לו לא גם ומה שעושים זה שמצלמים... Okay. שנייה, שנייה. מצלמים ארבע על שלוש באיימקס ופשוט מי שמצלם הבמאי הוא כבר יודע, אני הולך לחתוך את הלמעלה, ואת הלמעלה, וזה יהיה פשוט שש על... שש תשע, או שש עשר על שמונה, תלוי איפה. כאילו אבל זה חותך. לא באמת עובד ככה. כן, לא, אבל הם חותכים והם פשוט מתעלמים לא, כאילו... רגע, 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 שנייה, שנייה, שנייה. אז... אז... אז זה לא מה שקורה. סרטים של נגיד איימקס, קודם כל היה לו מצלמה לכל סרט שמצלמים, יש גם מצלמה שמצלמת ב-16-9, זה, זה כאילו, זה לא, לא מדבר על כלום. זה שזה באיימקס, מה שעושים באיימקס, הם מצלמים ב-4-3, כי זה המצלמות המאוד מאוד איכותיות, ככה הן מקבלות את האור, ככה הן כן. עושות אינטרפטיישן לאור, אבל ה-4-3 הוא מצ'וקמק. בגלל זה פעם כל הסרטים היו 4-3 כי הם היו פשוט משאירים את זה ככה. היום זה מצ'וקמק וכשמחזירים את זה לפרופורציות אז זה הופך להיות 16-9 עם פרופורציה נכונה. נכון, אז, כמו, זה לא שזה 4-3. אז מה שהוא היה צריך לעשות ב-4-3 הזה הוא היה צריך להחזיר את זה לרזולוציה ואז לחתוך את הצדדים זה בדיוק מה שקרה פה. לא לחתוך את הצדדים, לחתוך את ה... 아... אה אה, אוקיי. לא יגאל אומר, את... אומר גם ככה הוא עשה איזושהי אינטרפטציה כדי שזה יהיה 4 על כן. 3. אז למה לא לעשות כבר, למה לעשות שתי אינטרפטציות במקום אחת ולהשאיר את זה 16 על 9 רק לחתוך את הלמעלה ואת הלמטה? כן, זהו. זאת אומרת, זה חייב להיעשות מתוך איזושהי אימרה. <אנת> ו... זה, ו... זה <אנת> היה פה אמירה. אתה עכשיו <אנת> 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 לא את זה איך שזה היה? לא, <אנת> לא, 4 על 3 כשמצלמים במצלמות איימקס, 4-3, 4-3 מצ'וקמק. אני אגיד לך גם יותר מזה. מה הכוונה מצ'וקמק? מצ'קמאט <מתשקמת> <מתשקמת> זה כמו, כאילו שאתה לוקח תמונה בפוטושופ, נכון יש לך ערך של 100 ו-100, של רוחב ואורך, אז <קי> <קי> אתה מקבל תמונה של 16-9, ואתה מצ'קמק אותה רק באורך, רק ברוחב, ברוח, סבבה? ואז זה כאילו סטרצ'ט. ככה אתה מקבל פילם של איימקס ב-4-3, כי זה האינטרפטציה <קי> של <קי> המצלמה, אוקיי? Okay? אה, אתה, אתה מותח אותה ואז היא נראית רגילה, כאילו? ואז ה-16-9, לא... ה-16-9, למה אנחנו רואים דברים ב-16-9? כי זה הפך להיות, כי חייבים לעשות את הסטרץ' הזה, בשביל שזה יראה טוב לעין ולא מעוות. זה, okay. זה הנקודה. Okay. אמ, אז כן. אני, אני חושב, אני מהיכרות שלי עם צילום, קשה לי מאוד להאמין שאתה בסופו של דבר לוקח פורמט ומשתמש בו כמו שהוא. כשהוא עובר דרך חדשה, כי מה שקורה כשאתה עובר דרך חדשה, זה שאתה מקבל איזשהו וינייט כזה בצדדים, מין שחור כזה בצדדים כהה, כי ככה בנויות עדשות, בדרך כלל גם בצדדים הן הרבה פחות חדות, ורק במרכז אתה בעצם מקבל את כל החדות, קשה לי להאמין. אז בואו נגיד כאילו, טוב או רע, זה הרס לכם, זה הוריד לכם? רע מאוד כן, זה הרס לי, מאוד מאוד הרס לי. למה? איזה טלוויזיה יש לך? יכול להיות שיש לך CRT? לא, ראיתי... לא, זה פשוט לא הפריע לי. כאילו, זה לא... אוקיי, אמרתי ארבע שבע לא הפריע לך שחצי מהטלוויזיה שלך שחורה, ובסצנות שחורות... אבל צריך להגיד אותו דבר על שש עשרה תשע, כאילו, שזה... יש לך למעלה ולמטה. אני לא יודע. אבל העיניים שלי הם כאילו, הם ככה, הם לא ככה. אם הם היו ככה, זה היה לי נוח לראות שש עשרה על תשע, אבל בגלל שהם ככה, הרבה יותר נוח לי לראות מסך רחב. לא יודע, לי, לי יפרי, אוקיי, זה לא הפריע, אוקיי, אז זה הפריע לכם, עבדה, בואו נעבור, זה עוד, עוד. השנים, אוקיי, נקסט. אוקיי, הדבר הבא שהפריע לי בעיקר בהתחלה, המוזיקה הגרועה שהוא שם. יואו, אתה... זה, זה לא רק זה בהתחלה, היה... רגע, למה אתה, אתה נשאר רק עם ההתחלה? מה... כי, למה... כי זה היה בעיקר בהתחלה. אתה, אתה, אתה... זוכר כל, כל פעם שוונדר שירים. הוא מנופיע, כל פעם שוונדר הוא, הוא מנופיע, היה את הסאונד טריק הזה של המזונה. כן, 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 אבל זה, זה משהו אחר, זה, זה, זה סאונדטרק, זה כאילו זה סקור, זה, זה חלק מהסקור שעשו אז לה. אז בוא, בוא ניקח ש, את הכל שזה ביחד. שזה בסדר, עזוב, לא, לא, חכה, חכה רגע. השירים, היה שירים, נגיד כן. עם אקוומן מן, נגיד כן. היה, היה גם את הקטע שהם התחילו לשיר, אתה יודע, זה היה האלה, קצת מביך באיסטרלנד, הרגשתי מביך. זה היה, מווח. זה, זה היה, היה? באמת כן. מביך, אני, אני לא, לא מבין רגע, למה רגע, הוא לא... רגע, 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 אני רוצה להוסיף. אני רוצה להוסיף. לא רק שהם התחילו לשיר בשום מקום, היא גם אחרי זה, סניפה. מי שראה, <laughs> אתם יכולים לאמת את זה, היא לקחה את החולצה שלו, שהוא זרק, היא לקחה את החולצה, הריחה אותה, היא הריחה אותה והמשיכה לשיר. מה? <laughs> למה? שמע, אני חושב שהוא ניסה לבנות מיתוס שלו, כאילו, הם רואים את האקומון בתור כזה אל כזה, שבא להכיל אותם, זה היה מזר. על הפנים, זה היה כזה, זה היה דור... כזה הוא היה נוזר. זה, זה באמת סצנה שאני אפילו לא הייתי חושב, לא, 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 אין שום יתרון בסצנה הזאת, באמת, שום היה צריך דבר. לחתוך אותה. וגם השירים, היה שירים כל כך גרועים, גם בזה של אקומן שהוא כזה הולך לזה... על המזח, כן. על, על המזח, היה באמת שירים גרועים. וואי, זה היה, אתה מדבר אחרי ש... שהוא יצא מהפאב עם הבקבוק וויסקי? כן, זה כן, היה, כן. זה היה כן. כאילו זה באמת. מישהו לא ראה את הסצנה והחליט לבחור למוזיקה. כן, לא היה שום קשר, אבל היה שם. מוזיקה כל כך טובה, אתה לא מבין, בבית נגד סופרמן, היה מוזיקה כל כך טובה של גם אנסט זימר וגם ג'אנקי אקסל, המוזיקה הייתה מדהימה והם השתמשו גם בסרט הזה, אבל לא השתמשו מספיק כאילו, ועשו גם שינויים לזה של אומן שאני מסכים איתך שזה היה מיותר עם, עם השירה הזאת, שטיפה הזכיר לי את uh, המוזיקה של וויצ'ר, כאילו גרסה מאלי אקספרס, לא, גרסה לא מאלי אקספרס, וואו. כן, זה, זה okay. באמת היה, זה היה על הפנים, זה הרגיש כמו מוזיקה שעושים לסרט פנטזיה כזה, רק שזה היה גרוע. אוקיי. Okay. Uh, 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 האמת היא, מיותר. אני באמצע, באמצע שהייתה את הסצנה, הסתובבתי למתן, ו, ומתן גם אמר את זה כמה פעמים, ואמרתי לו, בואנה, מה הקשר בין המוזיקה לסצנה? יש yeah. כאילו קשר קלוש, קלוש. הוא uh, פשוט אוהב לדחוף לפעמים שירים שהוא אוהב, וזה לא נגיד ג'יימס גן, שאתה יודע, הוא מכניס רוצה להגיד אותם לתוכספרק. אתה רוצה ו... להגיד לי שזה פייג. שירים שיש מצב שכשהוא נוסע באוטו, אז הוא שם אותם? מה זה אומר שירים חושב. שהוא אוהב? אני <אז> חושב... <אז> זה, זה כמו ג'יימס גן, ג'יימס גן יש שירים שהוא אוהב, זר. והוא מכניס אותם לסרטים, מיוחד, אתה יודע, לשומרי גלקסויה, <אז> אבל כן. זה בתוך הסרט, זה חלק מהסרט, וזה גם בחירה נכונה לכל הסצנות. באמת, כאילו זה היה מושלם שם. ופה זה, אתה מרגיש כאילו... מישהו צוחק עליך, כאילו כן שם ענין. כן, זה, זה לא מחובר. זה כאילו אתה לא... רואה עריכה מוזרה ביוטיוב, ומישהו שם שיר לא קשור, כאילו. כן. תשמע, לא, לא, זה לא עוזר, הסצנה הזאת, <laughs> הסנה, <laughs> <laughs> הסנה הזאת, היא דוגמה להרבה סצנות אחרות, שפשוט לא הטרק, לא הסאונד טרק, ולא כן. הסקור, היו מתאימים. אני אגיד לך עוד פעם, אני אתן טיפה תירוץ רק, טיפה אולי לחשוב למה. יאללה נו, כל מה שיוכל לעזור לי ליגלית, יאללה. בדרך כלל, אחרי שאתה עורך את הסרט, או אתה יודע שאתה כבר מתגבש עליו, אתה מביא אותו למלחין שלך, והמלחין עושה את המנגינה לפי הסרט הפחות או יותר גמור. ופה, אני לא חושב שהביאו לו את זה. פה הם לקחו מוזיקה ועשו סרט לפי זה. אז הוא לקח כאילו מוזיקה מסרטים קודמים וזה פשוט לא השתלב טוב, זה לא השתלב טוב. קיצור המוזיקה הייתה על הפנים, בוא תן לי... להציע משהו בוא תן לי להציע משהו שאני חושב שהיה מרים את הסרט הזה למעלה. יש לך אפשרות לקחת את הסרט הזה ולעשות איתו מה שאתה רוצה, הוא בצק בידיים שלך. למה לא הורדת את אקוואמן? כי זה מוסיף קהל, דיברנו על זה. אקוואמן מוסיף קהל מאוד ספציפי של איך להגיד את זה? אוהבי אקוואמן. אוהבי אקוואמן. לא, לא, אתה, אתה, אתה לא יכול להוריד דמות שלמה, כאילו, לא. לא. אני, לא. אני, אני לא מסכים עם זה. אני מסכים שהוא היה אבל יחסית חלש. מה, אני לא, מסכים פה. הוא, הוא לא היה, כאילו. היה לו קטע אולי בסוף שהיה כאילו איכשהו קצת... זה אני חושב אפילו וונדר רומן השתמשה בו בכזה, היא אמרה לו, לך קודם כל אתה נגד סופרמן, הוא יעיף אותך, הוא לא ישים לב, אני אכנס בין לבין כזה. בוא נגיד שזה במאה, אני לא חושב שזה ברע. עוד משהו שהיה רע, הסצנה עם וונדר רומן בהתחלה במוזיאון, היא הייתה סבבה, אהבתי את ה-CGI, את האקשן של... בדרך כלל אני שונא את הסלואו מושן, ואז... מהיר, slow מושן ואז מהיר, פה זה היה יותר טוב כי זה היה יותר מהירות, הרגשתי שהיא הייתה יותר okay. מהירה, אבל הקטע בסוף אחרי שהוא כזה יורה, סיים ואז כבר הוא בא להכניס מחסנית אחרת, ורק הוא נשאר. ומה היא עושה? עושה את המהלך המטומטם הזה? שברה קיר שלם, או כן. שהרצחה אנשים ברחוב, הם, כל יום בשביל אמרו... בן אדם אחד. הם ו... אמרו שהקצצה יכולה, יכולה להרוס כן. ארבעה בלוקים, היא בעצמה הרסה בלוק שלם. כן, כן, מה? ואני כזה, אני באמת שאני בדרך כלל, אני לא מגיב בסרטים, אני פשוט מסתכל, והייתי לבדי שצפיתי בסרט. ואז אני כזה... וואו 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 ריקה ריקה יש שם אנשים מה קורה כאילו התחלתי לדבר למסך אבל בחיים לא עושה את זה לא האמנתי שזה מה שקרה ועוד אחרי זה היה להתחיל עם הילדה שהיא אני רוצה להיות כמוך אוי אני דפקתי את היד אני צחקתי תשמע ככה זר באותו רגע אני פשוט התפוצצתי מצחוק לא בקטע טוב. לא, זה היה נורא, זה באמת. זה כאילו היית איתנו בזה, כי זה בדיוק מה שעבר עלינו. זה גם צחקנו על ה... היא אמרה שם איזה משהו כזה, זה היה נורא עילג כזה, איך היא אמרה לכולם? היא כזה עברה אחד-אחד ושאלה אם אתה בסדר, אתה בסדר, משהו כזה. כן, you good fine. you good, כן, you good fine. זה היה עוד, אני חייב להגיד שהיה הרבה מאוד... סצנות שהרגשתי שהן ממש מביכות, כאילו, שאני עומד ואני אומר, מאוד, למה? למה? מאוד. למה? אז, אז, אז זאת אחת מהסצנות המביכות. אני, אני אגיד לך מה. אוקיי, okay, בוא נעבור שנייה על סצנות שאפשר היה לחתוך, אוקיי? Okay? זה בדברים הרעים. היה הרבה מאוד סצנות. הרבה. הרבה. <טונות> אתה יודע מה הסצנה הכי גרועה? לא הכי גרועה, אבל הכי... חוץ מאלה ששרות, כן? היה עוד סצנה שפשוט היה צריך לחתוך, היה נכון, את הסצנה של לואיס ואימא של קלארק כשהן מדברות, וזו הסצנה היפה. השיחה הזאת הייתה יפה, אבל אז אחרי שהיא כאילו יצאה, מראים שזה מרשן מננטר. למה? למה? זה היה כל כך קרוע לפני. זה הרס את הסצנה שבאה לפני. זה הרס את הסצנה לגמרי. לגמרי. דבר שני זה היה מיותר. למה? דבר שלישי זה הרס את ה... חלק מהאפילוג הזה שלו, שהוא כן, כזה בא. ש... זה הרס את ההפתעה לגמרי, זה, זה, זה לא היה הפתעה, זה היה אמור להיות הפתעה שהוא מגיע בסוף, וזה כל היה כל כך נרצח מוע... באמצע הסרט. על הפנים, זה הרס, זה באמת החלטה טובה. אני לא מביך, אוקיי, אח... yeah, okay. אם זה. אנחנו אמרנו שהיו סצנות שהוסיפו, זה היה בדברים הטובים. היו כמה סצנות שבאמת היו יכולות לשנות את כל הסרט הזה, היו הרבה מאוד סצנות שהרסו את הסניידר קאט. היו הרבה מאוד, אוקיי, כשאתה במאי ואתה יושב ואתה צילמת את כל הדברים האלו ואתה ארגנת את כל הדברים האלו ואתה יושב אה, בחדר העריכה עם האורחים הכי טובים, עם המפיקים שלך, עם הסטודיו ואתם רואים את כל הדברים האלו שוב ושוב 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 יש דברים שיורדים בעריכה כי אתה לא צריך אותם, אחד, כי הם מורידים מהתחושה שיש לך אה, בתור צופה לכל הדבר הזה ויש דברים שפשוט הם לא נסס... כמה בירולס. מי שלא יודע מה זה בירולס, בירולס זה כשנגיד מצלמים פרסומת על פיצה, כשמדברים על פיצה, אז כזה המצלמה עוברת מעל הפיצה, ורואים את הפיצה מזוויות שונות. אתמול כשככה אני הסברתי עונה? את זה, אתה אמרת לא, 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 והסברת את זה אה... בצורה שונה. אז למה טובה? עכשיו דרך... לקחת דרך... את זה לא. סתם? דרך יותר טובה להסביר את זה, זה כשנגיד עוברים לכוכב חדש, או עיר חדשה, אז כזה מראים כזה את תצלום. את הרחובות המצוך, ואת המכוניות שחולות כן. שם, ואיזה צומת בסרטים, כזה. בסרטים כן. בשנות ה-80, זה אחד הדברים שהם היו הכי אוהבים לעשות. זה פחות עושים את זה בסרטים היום, אני חושב. לא, אבל בסדרות אבל עד... עושים את זה מלא. כן, כי כן, בדרות הם צריכים 40 כן. דקות, כן, אז כן. אתה לא יודע, הם מוסיפים דברים שישלימו להם. אז שם אה... כל סצנה נפתחה בבירולס. כמה? של, של דקה כמה שלמה של בירולס. באמת. פשוט... אני מבין למה הורידו את כל הדברים האלו, למה היה צריך לשים חצי, באמת, אני חושב שהיה, אני לא צוחק, 40 דקות מתוך הסרט הזה, שהוא היה B-Rולס. יואו, זה היה נורא, זה היה באמת, כאילו, אני מבין למה הורידו את כל הדברים האלו. עכשיו, עוד okay. סצנות שהיה אפשר להוריד. אם אנחנו דיברנו על כל ה-B-Rולס, אם כל אנחנו דיברנו על כל הסצנות של ה כל הסיקוונס הזה עם ברי עם הכלבים. מה חשבתם עליו? דווקא זה היה היחיד שאהבתי באמת סצנה שממש נהניתי ממנה בסרט. אוקיי, אוקיי. הדבר היחיד שאהבתי שם זה הקטע עם הנעליים שהם התפוררו ומראים לך למה הוא צריך חליפה. זה היה מגניב. זה חלק הדברים הרעים שלי, אני פשוט לא אוהב את הפלאש הזה. אהבתי אותו פחות ב... בזה, בגרסה הקודמת, גם פה אני פשוט לא אוהב אותו. לא אוהב את הבדיחות <את> המפורטמות שלו. אתה מדבר לעומת הפלאש בסדרה? <אכל>... או... לא, מה? בכללי. הפלאש הזה, הפלאש הזה בסרט okay. הזה, אני פשוט לא אוהב אותו. לא, לא אוהב את הבדיחות שלו, לא אוהב את איך הוא... אומר את השורות, לא, שום דבר, כאילו, אני לא אוהב בו, רק הסוף אהבתי, רק את הקטע, הקטע בסוף. הקטע בסוף, כן, זה עבד טוב. זה כבר חלק טוב. מה... מהדברים, כן. הפלאש, אני לא מבין מה היה החזון של זאק סניידר, היא של הפלאש. כי אם באמת הייתה התפתחות, אם באמת הייתה התפתחות של פלאש לאורך הסרט, והוא בסוף מי שמציל את כל הדבר הזה, הייתה סצנה אחת שממש אהבתי בסרט המקורי. סצן אחת שממש אהבתי, שברי אלן, בזמן שהם הולכים להציל את אבא של אה, ויקטור, של, אה, של סייבורג, אה, ברי, אה, ברי אלן אומר לבטמן, כולכם גיבורים כאלו גדולים, ואני לא יודע מה לעשות, מה, מה אני עושה במצב okay. כזה, ובטמן אומר לו, זה אחת הסצנות האהובות עליי ב-DC, okay. ובטמן אומר לו, תציל בן אדם אחד. כי זה משהו שבטמן באמת היה אומר למישהו, זה היה רגע ממש יפה. זה, היה לזה הרבה ערך. לא רק זה, למה? רגע, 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 לא רק זה, אחר כך ראו שהסצנה הייתה בנויה על המשפט הזה. כי אחר כך הוא עלה ועזר לכולם לעלות במדרגות וכזה. כן. אז, כן. אז, אז איך אתם מורידים את, את, את החלק הזה? למה? כי לא הוא צילם את זה, זה בא אחרי <אח> כדי לשפר. אני... למה הוא הוריד את החלק הזה? זה אחד החלקים הכי טובים בסרט. אני לא מאמין שהוא הוריד את החלק הזה, במיוחד שהוא נתן כל כך הרבה דגש על פלאש. זה כזה מטומטם, זה yeah, כזה دה, אגו. זה היה קיטב ראשון שג'וט רידן באמת הוסיף. אה, אה, כאילו. סבבה, אבל זה, זה היה רגע שהבנתי שכזה וואו. זאק סניידר הוא פשוט, יש לו, הוא פשוט דיווה. אין לי מילה אחרת להגיד. שמע, קוראים לזה סניידר קאט״. כאילו לא באמת קוראים לזה זאק סניידר ג'אסיס ליג, וכנראה האגו שלו אמר... לא, אני לא לוקח שום דבר. אגב, أو, אגב הוא, הוא אומר שהוא לא צפה בסרט של ג'ו סוידון. איזה חרטא, אני לא מאמין לרגע לזה סבבה, אבל באמת, זה היה פשוט, אחד הקטעים הכי טובים שיש שם, הוא הוריד. כאילו, okay. לא משנה, אבל זה, זה ספציפית אישית עליי. אני מתאים יש... איתך. זה כל העניין, כל זה העניין עם ברי אלן, זה אכן היה מגניב. מסכים כל הסצנה של הכלבים ושהוא הציל, זה באמת היה מגניב. מיותר לגמרי, אני מבין למה הורידו את זה. כל העניין של סייבורג, מעולה, היה אפשר להשאיר. עדיין, יש סצנות שלמות שסייבורג לא עושה שם כלום, ופשוט מסתכל אל עבר על האופק ואומר אני מפלצת. אפשר להוריד. Yeah. יש כל העניין עימם. אתה יודע, היה משהו עם הפלאש, אני רק אחזיר אותנו טיפה, שמראים שכזה... את הג'אסיסי, כאילו הם מדברים, ופשוט פלאש מסתכל על וונטר במשך איזה עשר שניות, הוא פשוט מסתכל עליה. כן. זה היה כל כך כן. מוזר, זה היה, זה היה טיפה קריפי, באמת, כאילו זה היה מה, די קריפי, כאילו פשוט... ובוא פשוט... נדבר על הדבר ש... אני שערסו. רגע, אני, אני אגיד משהו, אני אגיד משהו שאני חושב ש, שצריך לשים אותו על השולחן. בכל הסרט הזה, בכללי, בכלל, אתה מרגיש שאין שום התפתחות של שום דמות. זאת אומרת, הסרט קורה כמו שהוא קורה. חוץ מסייבורג. חוץ מסייבר. כן. כן, ראית באמת התפתחות שם? כן. היה... לעומת, לעומת, דבר הסרט, דבר. לעומת הסרט לעומת הסרט המקורי? כן. ב, כן. בסרט כן? המקורי לא היה לו לא סצנה, כמעט ולא הייתה לו לא <אח> סצנה אחת. כאילו... אני לא יודע, אוקיי. אז, אז התעסקו בהתפתחות שלו, אבל כאילו נטשו <אח> את כל <אח> השאר. אני <אח> מסכים איתך. זה, <אח> זה, <אח> זה <אח> משהו שהוא מאוד כאילו, מרגיש שבאמת לא היה שם, או לא היה רצון, <אח> <אח> או לא היה <אח> <אח> יכולת. מה זה? במיוחד נכון. היא התחילה כמו שהתחילה ככה היא סיימה. אחד הקטעים ש... אחד הדברים שהפריעו לי בסרט הזה, במיוחד בגלל שאני יודע מה היה בגייסה הקודמת, זה שהדינמיקה של הצוות הייתה לא משהו בכלל. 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 לא הייתה דינמיקה, בכלל. והכי גרוע, שהיה סצנה שדווקא ממש טובה שהוא הוסיף ג'וס, שהם הרי מדברים על אם להחיות את סופרמן. נכון. ובגייסה הזאתי... אה, אתה רוצה ללכת לסופרמן? אה, גם אני רוצה ללכת לסופרמן. ואז יאללה, קומביה. ושם הם רבו, שם אה, במיוחד וונדר אומן ובטמן, הם כאילו, הם שתי המנהיגים, והם לא הסכימו פה, וזה הוסיף דינמיקה, זה הוסיף כאילו, הראה אותם בתור yeah. צוות אמיתי, במיוחד גם כשהוא אמר לה את המשפט הזה של מה את עשית, כאילו, מאז שסטיב אה, אה, טרוור מת. לא עשית כל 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 כלום, אבל פשוט זה... כל, כל ה... וה... ואז היא כזה דוחפת אותו, ו... אלה היו סצנות שבאמת פיתחו אותם בתור צוות, ולא היה פה שום דבר בסגנון הזה. גם בקושי היה דיאלוג ביניהם, כאילו... אתה זוכר שדיברנו על זה? זהו, דיברנו על זה. מתן אמר גם, וכשהוא אמר את זה פתאום הבנתי את זה, הוא אמר כזה... דיברנו על זה שהם צוות, והוא אמר כזה, איזה, זה לא צוות. ואז חשבתי, זה נכון, לא היה פה שום דבר. לא, לא רק זה, אמרנו, לא, לא, לא הבנו action, בכלל כאילו. איך הם נהיו צוות, כאילו, כן, אוקיי, הם, הם הלכו זה לסייבורג, זה... אמרו לו, תצטרף אלינו, פתאום סייבורג הופיע כן. על הגג, ליד ראש העיר שם, ומאותו רגע זהו הם צוות. ואקוואמן כן. בכלל לא ברור איך הוא הגיע, כאילו... לא, לא... בוא לא לא... נדבר, אוקיי, בוא נקפוץ לדבר אחרון, כי באמת היה הרבה דברים, ואנחנו לא רוצים... לדבר על זה יותר מדי, כי היה הרבה דברים רעים. שוב, בוא נדבר שנייה על הסוף של הסרט, אוקיי? אני דווקא אהבתי את הסוף הזה, אהבתי את הסוף הזה יותר מאשר הקודם, אבל כל הסצנה הפוסט-אפוקליפטית הזאת, שכביכול שהם עושים מין והג'וקר, אוקיי, גילוי נאות, גילוי נאות. אני אוהב את הג'וקר מסויסה סקוד. אני אוהב את הגרסה של ג'רארד לטו, היא לא רעה. אני חושב שהאינטרפטיישן שלו, התרגום שלו של גרסת ג'וקר מאוד ספציפית מהקומיקסים, היא מאוד מעניינת, אוקיי? אני לא שנאתי את ג'רארד okay. לטו. אני מסכים איתך. בסרט הזה, זה לא היה ג'וקר. זה, זה לא היה ג'וקר, זה, זה היה מיותר, מי כל הדיאלוג הזה. אני לא הבנתי על מה הם מדברים, לא הבנתי למה. הכניסו כל כך הרבה פליירס על המסך, הרגשתי שאני רואה סרט של ג'יי ג'יי אברמס. אגב, זה 100% רישות. זה רישות, בואו אני מתערב איתך. אני לא מבין למה הוסיפו את זה, הג'וקר זה היה הדבר הכי גרוע שהיה בסרט הזה. דסטרוק, כל הסצנה איתו התאימה הרבה יותר לאחר הכתוביות. אני לא מבין למה היה צריך כל העניין עם ג'סי, עם לקס לוטור. היה מיותר, אני היה חושב... היה צריך או את זה או את זה. או את זה או את זה. את זה, זה. זה, זה מנוגד כזה. זה... נכון, זה היה, זה היה מיותר, שניהם היו מיותרות. אני חושב שאנחנו יודעים שהסצנה הפוסט-אפוקליפטית זה היה רישות, למה הם היו צריכים את זה? למה זאק סניידר החליט שצריך את זה? אני לא יודע. והסוף, ו... וזה הבעיה בסוף, אוקיי? יכול להיות שכל הסרט היה מעולה. יכול להיות שגרסת סניידר הייתה מעולה. אבל הסוף, השאיר לי מה זה טעם רע בפה, כי אתה מסיים בתו כל כך נמוך שלא משנה מה אתה תחשוב על הסרט ויש בו, יש ארבע שעות של סרט לחשוב עליו, אז לא משנה מה אתה תחשוב זה השאיר לי טעם מה זה רע בפה, באמת, אני ראיתי את הסצנה הזאת ואמרתי לעצמי יואו אתה כזה דביל, באמת, <אז> אני לא מצטער על שום דבר שאמרתי על זאק סניידר, הוא דביל הוא דיווה, הוא אגואיסט, מאוד חבל לי, אני מאוד מצטער, מאוד חבל לי על כל מה שקרה בהיסטוריה המשפחתית שלו, באמת. ליבי איתו, וזה הדבר הכי נורא שיכול לקרות להורה, והוא עובר את כל הדברים האלו כמו גיבור. הוא לא בן אדם שיודע לעשות סרט. הוא לא צריך לעשות יותר סרטים בהוליווד, באמת. אני לא מסכים איתך. איך היה כל כך הרבה slow motion בסרט הזה, הוא באמת. כל סצנה שנייה או שלישית, ואתם יכולים ללכת לבדוק אותי, כל סצנה שנייה או שלישית הייתה בהילוך איתי למה? למה צריך את זה? מה זה טוב? כאילו, כ הוא צריך... כשאתה עושה מיש... הילוך איתי יש לך כל דקה <אד> נהיית שתי דקות, ואז אפשר להגיע לארבע שעות. לא, הוא פשוט אוהב את זה, זה לא... יש במאים שמתאהבים בסוג מסוים, של, נגיד ג'יי ג'י אברמס אוהב uh, לנדספלר, מת כן. על זה, דוחף את זה לכל מקום, והוא באמת... אוהב את הסלואו מושן, ואז אה, כאילו, מהר, סלואו מושן מהר. אה, אני חושב שפה הוא טיפה נרגע עם זה, עשה את זה יותר טוב, פחות מגעיל מבדרך כלל. דניאל, ש... חצי מהסרט היה בסלואו מושן, אתה לא כן. רציני. חצי, יותר מחצי כן. מהסרט היה בסלואו מושן. צריך להשאיר את זה רק כשזה הגיוני, למשל עם הפלאש. שם זה הגיוני. כן, נכון. אה, כן, זה תכלס המקום היחידי שאני באמת אוהב את זה. <אח> כל הקרב הזה okay. שהכניסו החדש עם האמזונות, עם הסטפן וולף והאמזונות, <אח> זה היה גם ממש טוב. <אח> זה היה טוב, אני ממש התלהבתי, אבל הכל היה שם בהילוך איתי. כן, כן. אוה דוד, אחי, תעשה, ת, ת, תראה לי אקשן נורמלי. הוא <אח> לא אתה... מבין, אנשים לא מבינים שאתה עושה סלו מושן אתה לא כאילו עושה כדי שתראו כל פרט, אלא אתה פשוט, אתה באמת מאט את הכל, ואתה פשוט מאט את כל ה... את, ה... את המהירות. <אח> זה, <אח> זה, זה, זה נראה איטי כאילו... אתה מוריד את הקצב של הסרט. כן, ו ו ובלי סיבה באמת. בלי באמת סיבה, אתה, אתה סתם מוריד את הקצב. במיוחד שיש לך סצנה שהיא... שהן צריכות לברוח ממנו. כשהן צריכות לברוח ממשהו, אתה צריך לשדר מהירות. <אח> אתה צריך <אח> כאילו סכנה <אח> <אח> ומהירות. אז אם אתה עושה slow motion, אתה משדר הפוך. כאילו, יש לך הכי הרבה זמן. ואז זה כזה... זה, זה פחות כאילו מותח. זה, זה פשוט מיותר, אנחנו... כאילו. זה גורע, זה לא, לא רק מיותר. אני חושב, יש עוד כמה דברים שבאמת הפריעו לי בסרט הזה, אבל אפשר להגיד, אוקיי. אני דיברתי עם, דיברתי עם חבר לגבי הסניידר קאט, והוא אמר, אך, אבל היה את הקטע הזה והזה שהיה טוב. אמרתי לו, זה נכון, היה את הקטע הזה והזה של טוב. שוב, כל מה שהיה עם סטפן וולף, היה מעולה, אבל, ב, ב אבל בסרט... באיזה ש... אבל באיזה מחיר? אבל באיזה מחיר? באיזה מחיר? סרט שהוא ארבע שעות. ארבע שעות! את... אני לא חושב שאתם מבינים כמה זה מייגע לראות ארבע שעות סרט ועוד סרט שהוא לא וואו, אוקיי? סרט שיש בו ארבע שעות, ברור שיהיה קטעים... טוב, זה סרט שהוא בארבע על שלוש. ג... כן. נעבור למה, אתה... למה, לא למה, למה, כן. כן. למה ונסכם. כן. אני חושב שבסרט שהוא ארבע שעות, ברור שיהיה קטעים טובים, ואני אמרתי, יש קטעים שממש ממש טובים, שממש הוסיפו, והפכו את הסרט הזה מבחינה רגשית בשבילי לסרט שונה לגמרי. אבל, אבל זה סרט של ארבע שעות, ברור שיהיה קטעים כאלו. אם אני אתן לך... 100, 100 מסטיקים, ברור שחמש מתוכם יהיו בטעם תות. ברור. אבל ה-95 מסטיקים אחרים יהיו בטעם בונזו של כלבים. אוקיי? זה לא משנה. פשוט תגיד, יש טוב, יש רעב, יש מה, זה פשוט... מקדים הכל. כן. <laughs> אז <laughs> מה שוב, היה המא... בואו המח... רגע, אני, <laughs> אני, אני, זה, זה משהו שדווקא אני רוצה אני לפתוח. <laughs> <laughs> אני חושב <laughs> שבסרט הזה... בדיוק כמו שאמרת מקודם על זאק שניידר, שיש לו או שהוא פטיש או שהוא רך, ואתה רואה פה אין מה. יש או טוב או ממש ממש גרוע. אז בוא נראה, מה היה בשבילך, מה? לא היה, לא היה, היה או גרוע או טוב. בעיקרון, בהתחלה כתבתי לעצמי הדינמיקה בין הגיבורים, היה פחות משהו. אבל אז אמרתי לא לא זה לא מה זה רע אז אמרתי okay. את זה גם מקודם גם הסצנה עם המריבה ובין רומן וכל זה הסצנה שסופרמן רב עם, עם כולם הרגישה לי יותר מה מבגרסה הקודמת כי בגרסה הקודמת wow. היה שורה ממש טובה שממש אהבתי עליה של mm -hmm. כזה אתה יודע, סופרמן כזה הוא חונק את בטמן ואז הוא אומר אתה לא מביא לי לחיות ואתה לא מביא לי למות. וזה שורה כל כך טובה שמסכמת בצורה מצוינת, וברגע שהורידו אותה זה כזה הרגיש פחות פחות כאילו אימפקט כזה לסצנה הזאתי, למה שעובר לסופרמן כאילו בראש. המבטא של מירה גם, היה לה מבטא בריטי משום מה, למה? טוב, בסדר, לא... ווולקוף, ההוספה של וולקוף היא הייתה מה, היא לא הייתה רעה בשבילי, היא לא הייתה טובה, היא הייתה מה. זה היה נחמד, אני... אקוומן בכללי, אני חושב שהוא היה די מה בסרט הזה, גם וונדרומן לרוב הייתה פשוט מה. הורידו לה, מה זה הורידו לה? בקרסה הקודמת ג'ו וידר נעשה הרבה זבל, אבל הוא כן הביא לה סיפור. הקטע שבטמן מזכיר לה את סטיב טרבר על זה שהיא לא עשתה כלום, זה רק כדי לתת פי אוף, להנה אני פה אני מתערבת אני כן חלק מכדור הארץ מהאנשים מה, ומזה ואני בא להציל את הזה וברגע שלא מזכירים את זה אז היא כזה פשוט אני, אני חייב שנייה לשים אותך עוד פעם על, ה, על העניין הזה באמת אקוומן רגע באמת אקוומן היה מה? כן הוא לא היה לי רע הוא לא היה לי טוב באמת? לא לי... אני מבטיח כן. לך שאם אנחנו נשב עכשיו סצנה סצנה של, של אקוומן אנחנו בסוף נסכים שהוא היה גרוע ולא מה. אני לא יודע. <גרוע> הוא היה כל, כל כך זה גרוע. לי, זה חמש, כאילו, אתה יודע. הוא, הוא לא, לא היה... גרה לי. מה, הוא, הוא, לא... הוא היה כל כך... אני מבטיח, קח את הסרט הזה, תוריד שנייה את כל הסצנות של אקוואמן, לא רק שנשארת בדיוק עם אותו סרט, שיפרת אותו. יכול להיות, זה... טוב, אבל זה גם מה. זה, זה... זה לא, לא מה, זה, זה, זה גרוע. מה. וזה... זה נכון, זה, yeah. זה, זה בדיוק מה שזה, זה מה. Okay, okay. ואני חושב שעם המאה הזה, אמרנו כבר מיליון פעמים מה בסרטון הזה, אז בואו נסכם, בואו נעשה שתי שורות לכל אחד, שתיים, שלוש שורות לכל אחד, איך הוא מסכם, וציון יגלים מתוך חמש יגלים. חמישה. לדבר הזה שנקרא חמישה. גרסת הבמאי, לא יודע אם גרסה חמישה יגלים. לא יודע אם גרסה חמישה יגלים. בחצי אבל, חייבים בחצי. זאק סניידר, ג'אסיס ליג זאק סניידר, שלושה משפטים מסכמים מכל אחד וציון של חמישה עיגלים, מתוך חמישה יגלים. Uh, מתן, תתחיל אתה. Uh, ארוך נורא. Uh, אני, אני מבין מה שאתה אומר על, ה, על זה שזה שיפר חלק מהסצנות. אני מבחינתי העדפתי, מעדיף לראות את הסרטים כמו שהם ולא כאלה גרסאות. Uh, לא רואה איך זה כל כך uh, uh, מביא איזשהו באמת משהו חדש לשולחן. כן, ה-CGI היה יותר טוב, כן, הצבעים היו יותר טובים, ועדיין הבאת לי את זה ב-4 על 3, ממש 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 קשה לי uh, ליהנות מזה. 2. Uh, אוקיי, okay, בוא נוסיף עוד משהו אחד, כי אם לא אמרתי את זה מקודם, אנחנו נמצאים בצ'אט בדיסקורד שלנו, וכמו שאמרתי, היה לנו התערבות עם גרסת... עם ה... סניידר קאט. הולך להיות טוב, אז יגלית תופיע, אם הוא לא, לא טוב. מה זה טוב, רגע תציין. ארבע, ארבע, ארבע למעלה, יגאל עובד שיש סימן. בוא, אז בנוסף לציון, כי עכשיו גם בצ'אט ביקשתי מהם לכתוב מה, מה הציון שבצ'אט מביאים, ואם זה שווה יגלית או לא שווה יגלית, בשיא הכנות. אז בנוסף לציון אני רוצה שתגידו אם זה שווה יגלית או לא שווה יגלית, בשיא הכנות. מתן, בנוסף <laughs> לציון <laughs> של כמה הבאת לו? שתיים. שתיים רגע. שתיים, בנוסף לשניים הזה, האם זה שווה יגלית או לא שווה יגלית? לא, לא שווה יגלית. אוקיי. דניאל, תורך. הוא שמח נורא מבפנים. קצת. אז, אוקיי, שלוש שורות. לא סרט חדש. לא סרט חדש בכלל. לא מי שלא שורות, אתה יכול להרחיב. כן, כן, אני באמת, זה לא סרט חדש. כאילו, זה לא... הטריילרים די... הביאו... כאילו רושם שונה של, אתה יודע, הדארק סייד והג'וקר הגזימו עם זה. Uh, בתור סרט אני חושב שהוא יותר קוהרנטי מבחינת העלילה, הוא יותר קוהרנטי מבחינת טונאלית uh, והסדר של הדברים וגם אין בדיחות מטומטמות ואין כאילו קטעים אפלים, אז הוא יותר קוהרנטי בדברים האלה. מצד שני, חסר uh, בהרבה דמויות רגש, דברים ש... מוסיפים להם, כמו נגיד אמרנו עם הבטמן ופלאש, הוא אומר לו תציל אחד, או המריבה הזאת עם של בטמן ווונדר אומן, דינמיקה וזה, אבל ככלל, כסיפור, הוא זורם יותר טוב לדעתי, למרות שיש בו סצנות מיותרות, ואני חושב שהוא גרסה יותר טובה של מה שהיה, אבל אם היו לוקחים חלקים משם, וחלקים משם ועושים כזה, אתה יודע, סופר סרט כזה, אז תכל'ס זה היה הגרסה הכי טובה. אני מביא לזה שלוש וחצי יגאלים. אני לוקח יגאל אחד ואני חותך אותו. אתה במיוט, יגאל. הייתי במיוט. לוקח יגאל אחד וחותך אותו. אוקיי. האם זה שווה יגאלית או לא? תהיה כנה, דניאל, תהיה כנה לא יודע. באמת. דניאל? כן, אני נותן לכן, אני נותן לכן. אוקיי. כן? נותן לכן. אבל ממש כאילו בסערה, בעובי של סערה. אוקיי, אוקיי. אנחנו, בינתיים שאתה דיברת, ביקשתי פה בשערת דיסקורד, שהם יעשו פול, שיעשו סקר, אם כן יגאלית או לא יגאלית, אבל דעה באמת, באמת זה, בינתיים שאחד המנהלים שלנו, אוסף את השאלות, אני אסכם ואז אחרי זה משרום, אה משרום לא פה, אה, שאחד ההלפרים יסכם לנו את התוצאות. שלום, איך אני אסכם את הסרט הזה? זה, יש סיבה למה בחדר העריכה יורד הרבה מאוד דברים. יש סיבה. זאק סניידר הוא דיווה, הוא פשוט באמת, אין לי דרך אחרת להגיד את זה חוץ מזה שהוא דיווה. והוא עשה את זה, הסיבה היחידה שהוא הוציא את הדבר הזה, רק בגלל שהוא יכול. אם זה הסרט הזה היה קיים, כי... שוב, יש את כל העניין הזה שמעריצים אמרו, אנחנו רוצים את הגרסה הזאת. הגרסה הזאת לא הוסיפה לי כלום, היה אפשר לוותר על זה. זאק סניידר עשה את זה לא באמת בגלל שמעריצים אמרו, אנחנו רוצים להיות, זאק סניידר עשה את זה בגלל איזשהו אגו פנימי. בוא, בוא לא נתעל לרגע. אמא... אני באמת באמת רציתי להביא צ'אנס לסרט. מי ש... אנחנו דיברנו על זה בהרבה סרטונים, אני אוהב את הסרטים של מרוויל, חולה על מרוויל, מבחינת קומיקס, אני הרבה יותר אוהב את DC. שוב, אני, אוהב, אני מאוד אוהב את הקומיקסים של מרוויל, כן? שלא תבינו לא נכון. עכשיו, היום, בתקופה הזאת, חודשיים, שלושה אחרונים, אני בעיקר קורא דברים של מרוויל, כי DC היה את הפייצ'ר סטייט שהוא היה מעולה, אבל, אבל מרוויל פשוט הרבה יותר... הם יותר עקביים ברמה שלהם, ואני מאוד נהנה מזה, אבל DC, הקומיקסים הכי טובים שקראתי אי פעם, הוא רובם מדיסי. כי כשדיסי טובים, דיסי טובים. ואני ממש ממש רציתי שהגרסה הזאת תהיה טובה, כי אני רוצה לראות משהו טוב של דיסי. יכול להיות שנכנסתי לזה בדעות שליליות, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. העניין הזה של סטפנמולף הוסיף הרבה מאוד עומק. כל מה שהיה עם סייב, סייבורג הוסיף הרבה מאוד עומק. אבל כשאתה רואה... ארבע שעות סרט, ברור שיהיה דברים טובים, אבל רוב הסרט היה על הפנים. האם הסרט הזה, אני אסכם את זה ככה, האם הגרס, גרסת סניידר הייתה יותר טובה מהסרט המקורי? לגמרי. מאה אחוז. 200 אחוז, הסניידר קאט יותר טובה מג'אסטיס ליגה של ג'וס ווידום 200 אחוז. האם, האם הרגשתי איזשהו אימפקט רגשי בדמויות מסוימות? כן. סייבורג. סטייפנד uh, וולף, כן. האם היה אפשר לחתוך את כל זה מהסרט? כן. לא היינו צריכים לראות את זה. והדבר האחרון, הכי הכי חשוב, האם זה הפך את הסרט, את הסרט עצמו, את ג'אסטיס ליג, ליותר טוב? לא. הסרט עדיין פח. כי יש בו, כי יש בו הרבה בעיות ספציפיות. שזה כתיבה, שזה המבנה של הסרט, שזה פייסינג, כלומר העיתויים של כל מיני סצנות. האם אידיאולוגים, מונולוגים. המשחק היה משחק, פעם משחק טוב של שחקנים, פעם משחק לא טוב, פעם אפקטים שהתאימו, פעם אפקטים שלא התאימו. זה פשוט סרט שלא עובד, זה פשוט סרט לא טוב. האם זה הפך את זה לסרט קצת יותר טוב? כן. האם זה עדיין, אם זה סרט טוב? לא. <אז> <אז> מבחינתי, אני ממש ממש מצטער, זה מקבל שתיים וחצי יגלים. <אז> האם זה שווה יגלית? כמה שאני רוצה לבוא בשמלה, כמה שאני רוצה להיות יגלית בפודקאסט הבא, באמת לא <laughs> אכפת לי לבוא כיגלית. אבל מכל סיבה אחרת, כי הסניידר קאט, לצערי, לא שווה את זה. כאילו, זה באמת לא מצדיק את יגלית. אז מבחינתי אני חושב שזה לא, שזה לא, שזה לא נכון. ובואו נעבור, אז יש לנו אחד בעד יגלית, אחד נגד ושניים נגד יגלית, אבל בואו נעבור לשעת הדיסקורד שלנו, ונראה מה התוצאות. שבבקשה אחד ההלפרים יביאו לנו תוצאות, בבקשה. אז שלושה אנשים הביאו יגאל אחד, שתיים הביאו... אה, לא בעצם שתיים... יש... אוקיי, שנייה. שתיים הביאו יגאל אחד, אוקיי. אחד הביא שתי יגאלים, אחד הביא שלושה יגאלים, שלושה הביאו ארבע יגלים ועוד אחד הביא חמש יגלים. וואו. אז מה זה, מה זה אומר לגבינו? האם, האם זה שווה יגלית או לא שווה יגלית? לא חושב. באמצע כזה. באמצע. אתה יכול לשמור את המכנסיים שלך לפודקאסט הבא. אני חושב שאנחנו... אני רואה ממש באמצע. אז אנחנו... אנחנו נחשוב על זה עד הפודקאסט הבא. אנחנו נשאיר את זה ב-to be continued. כי באמת באמת, אני לא חושב שזה היה זה, אבל אני מכבד את הדעות של אנשים. אז אנחנו, אנחנו, אנחנו נחשוב על זה עד יום רביעי, עד לפודקאסט הבא. אם אתם רוצים לדעת מתי הפודקאסט הבא יוצא, אתם יותר ממוזמנים אה, להירשם לערוץ שלנו Geekverse Vault 2, שבו הביקורת הזאת תעלה. אנחנו מוציאים פודקאסט כל יום חמישי, וברביעי הפודקאסט הוא בלייב בשרת הדיסקורד שלנו. אז אם אתם רוצים להיות חלק מההצבעה, אם אתם רוצים להיות חלק מהפודקאסט, אתם מוזמנים להצטרף לשרת הדיסקורד שלנו בתגובות, בלינק, בתגובות למטה ובתיאור לסרטון. וזה הסניידר קאט. כל כך הרבה זמן חיכינו לזה, כל כך הרבה דברים שהיה לומר. היה דברים טובים, היה דברים רעים, והיה כמובן הרבה מה. אז אנחנו ניפגש בסרטון הבא, ועד אז, סטייגי.